תראה. אני אז קם ויוצא לרחוב, מרגיש נהדר כמרגיש כה טוב, איזה יום שמח. היי גרי, למה? איזה יום שמח. איזה יום שמח. איזה יום שמח. יום שמח. יומי המושלם מתחיל ביום עבודה, ואז סנדי מגיעה בכפפות על ידה. זה לא היה בתקציב? שירו איתי, כל אחד יכול. אל תיתנו לאף אחד לבאס אתכם. אז תשירו בקול. אני לא משלם על זה! איזה יום שמח. איזה יום שמח. איזה יום שמח. איזה יום שמח. כמה הוא צריך לסבול את זה? רק עוד קצת עד שיכבו את האור, סקווידוויד. רק עוד קצת.